שומע? אני מדבר עם הנהג של לוט. חכה רגע. כן, אביחי, איפה אתה נמצא? יש, בכביש החוף, כן? נגיד, אתה עובר את הרצליה, כיוון צפונה, נו, יש מתישהו פנייה ימינה ליקום. אוקיי. כן? איפה אתה? על השול? איפה אתה? נכנסת ליקום? איפה? אני ביקום במתחם של הזה, ביורו פארק. ביורו פארק? בתוך המתחם עצמו או על השול על הכביש? בתוך המתחם עצמו יש פה חניית עפר, אני נמצא, האוטו לא... מה, כאילו גררת אותו עד לשם? פתאום נתקע, מה קרה? האוטו הוא נוסע. אז מה הבעיה בעצם? למה אתה צריך חילוץ? אין, ההגה שלו, זה, נוטה שמאלה יותר מדי ואי אפשר לנסוע ככה, אני צריך לנסוע עד ירושלים ככה. מה זאת אומרת נוטה שמאלה? רגע, שנייה אחת, רגע. יוסי, אני על הקו איתו, רגע. נו, מה אתה אומר? בא פה בחור של אלדן, גם בדק את זה, עשה עליו סיבוב. האוטו חטף מכה מתחת, אז ההגה נוטה לכיוון מסוים, אתה מבין? ביותר מדי, לא בקצת שאפשר לנסוע. מה, עלית על איזה משהו? נכנסת באיזה משהו? על מה עלית? עליתי פה על מדרכה כדי לבוא לחנות, והאוטו הזה נמוך מדי, מה אני אעשה? קורה, מה נעשה? כן, טוב. תראה. כן. רגע, שנייה. תראה, אני בדיוק סיימתי עכשיו לגרור איזה אחד בחולון. אוקיי. ויש לי עכשיו עוד אחד שאני צריך לקחת אותו, אני לא יודע, כנראה בעיית מצבר או משהו, גם התקשרו אליי מהזה של אלדן. אמר לי תבוא, תגרור אותו, אמרתי לו לכו תחליפו לו מצבר. קיצור, ייקח לי איזה שעתיים, שלוש במצב הטוב, במקרה הטוב, בסדר? שעתיים, שלוש? שעתיים. אחי, אני חייב להגיע לירושלים היום. אמרו לי שעתיים, אתה יודע מתי? אמרו לי יבוא שעתיים גרר לפני שעתיים. מה אני יכול לעשות, עיוני? זה העבודה, אני יודע, זה בטח בעיה. אין משהו שאתה יכול לעשות שם איכשהו לסדר, זה כאילו ממש מכה? אי אפשר, אני מסוכן לנסוע ככה, אני צריך לנסוע לירושלים. תאמין לי אם היה אפשר לנסוע, הייתי נוסע. כמה זמן אתה שם כבר? אני פה מ-4. וואי. תראה, אני עכשיו רק יוצא מחולון, אני בדיוק בדרך, אני עצרתי פה את האמת, בצד. צריך לקחת אותו, לשים אותו במוסך, זה כאילו, ואחרי זה אמרתי לך, אני יוצא לכיוון, לא יודע, לא זוכר, או אשקלון, או אשדוד, לא יודע, ההוא עם המצבר. אני אתקשר עכשיו להוא עם המצבר, בסדר, נראה אולי מישהו יכולים לבוא להחליף לו במקום שאני אבוא אגרור, כי זה לדעתי סתם סיבוב שעכשיו אני אלך עד לשם בשביל בעיית מצבר. כן, לא, שיעניין. האבא לזה שכח את האורות דלוקים. אז עכשיו לא מתניע לו, לא מוצא כבלים, לא זה, הוא תקוע שם בערך מאיזה אחד אומרים לי, אבל בטח תמיד מגזימים, בטח שעה הוא תקוע שם. לא, אבל זה בגלל זה איזה אחד מנהל, זה ככה, בגלל זה ככה. אז עושים עליו פוזות וזה. אני אעשה הכי מהר שאני יכול, אני מקווה באמת תוך שעתיים, 3, 4 להגיע. וואי, שעתיים, 3, 4. טוב, נו, נראה מה נעשה, אחי, אני אגיד לך. אתה לא יכול להשאיר את האוטו שמה? לחזור באוטובוס, לא יודע. תגיד לי רגע, מי צריך להביא לי רכב חלופי? אני אין לי בעיה להשאיר פה את האוטו, רק אמרו לי שמישהו צריך לבוא להביא לי... עם יחיאל, דיברת? מי זה יחיאל? יחיאל, זה האחראי של הביטוח, זה שמקשר בין הוט למובילים, לנו, מי שאחראי על הרכב שם, יחיאל קוראים לו, משהו כזה. לא יודע, יש לך את המספר שלו? לא, אין לי, הוא לא קשור אליי, הוא קשור אליכם. תקשיב, מבחינת גרירה, מה אכפת לי? מצידי תגור אותו מחר גם.
רק שיביאו לי את האוטו החלופי, שאני אוכל ללכת, אתה מבין? בסדר, אז זה לא קשור. השאלה, תתקשר רגע, תתקשר לאחראי שלך, תבקש את האחראי רכב שלכם שם או משהו, נראה לי יחיאל, תגיד לו אתה צריך את המספר טלפון של יחיאל, ותדבר איתי וזה, תעדכן אותי, זה המספר שלי, מה שאתה רואה על הצג. זה חסוי, אחי, קיבלתי שיחה ממך מחסוי. טוב, אתה רושם? תרשום את המספר. רגע. כן, מה המספר? 050 כן. 45 5 כן. 5152. יגאל. יגאל, אוקיי. בסדר, אני אעדכן אותך. טוב, טוב, תודה. ביי. יאללה, ביי.